לא רק שיש לו שני תארי דוקטור בהצטיינות, אלא גם הנושאים שהוא עוסק בהם הם שונים ומגוונים מאוד. האחד, ונדמה לי זה הדוקטורט מפריס 8, עוסק ביחסי המוסד הישראלי והממסד המרוקאי בשנות ה-50-60, אם אני טועה, נכון? אני שמעתי עם פי יגאל כמה וכמה דברים בעניין הזה, גם בהרצאות פומביות, גם בשיחות פרטיות, ואני מוכרח לומר שהנושא מעניין, וצריך לומר שהנושא עצמו הוא בגדר לא חייתה עינו ולא נס ליחו. ואני לא בטוח שהוא לא קיים גם היום באיזושהי צורה בזרם, אולי אפילו לא תת-קרקעי, אינני יודע. במזרח התיכון החדש הרי כמעט כל דבר אפשרי. אז זה נושא אחד, אבל לא הנושא של הערב הזה. הנושא שעליו ידבר יגאל הערב הוא כרוך בתחום מחקרו השני, והוא באופן כללי מקרא או היסטוריוגרפיה מקראית, וגם נושאים יותר פרטניים כגון הנושא שהוא בחר לדבר עליו הערב. אז אני שמח באמת להיות איך נאמר, המשלים נאמר של דבריו, והיושב ראש, סליחה לביטוי היומרני הזה, אבל אם בכל זאת מישהו רוצה לדעת עליי משהו, אני אומר את זה בכמה מילים, ואולי זה יוצא איזשהו, אולי היבט מעניין או פיקנטי אפילו. כפי שאמר הפותח, אני עוסק בתלמוד. הייתי אומר, אנטיתזה של, נדמה לי, האידיאולוגיה של הקבוצה הזו, אולי אני טועה, אבל נדמה לי זה כך. אני מלמד באוניברסיטת בר אילן, ואני עוסק ליתר דיוק לא בתלמוד קונקרטי, אלא במדרש ואגדה. והיבטים האלה, גם להם יש זיקה כמובן למקרא, אבל זיקה קצת שונה מאלה שמזו שיגאל לטפל בה, ואולי באיזושהי תורה הדבר יבוא לביטוי גם בהמשך הערב. אני רוצה ברשותכם לומר עוד כמה מילים לפני שנעביר את הדברים ליגאל עצמו. הנושא שעליו מדובר הערב, המילה, הוא כידוע לכולם נושא מרכזי מאוד בהוויה היהודית, מימים רחוקים, לא נתחייב עכשיו לתאריך, ועד היום, ועד ימים רחוקים שיבואו, וגם כאן לא נתחייב לתאריך. אבל הדבר הזה מעורר עניין מכמה בחינות, לא רק בגלל הנושא עצמו שהוא נושא מעורר עניין, הוא מעורר עניין גם בחינות אחרות. כידוע, עברה יהדות זעזועים ושינויים בכמה תחנות מרכזיות בתולדותיה. אחת התחנות האלה אולי חשובה ביותר היא חורבן הבית השני, והפיכת העם היהודי מעם של בית מקדש לעם של בית מדרש, ובמידה מסוימת גם לעם של גלות, אם כי צריך לומר שהגלות היא לא המצאה של החורבן, היא התחילה כבר קודם. העם היהודי לאורך כל ימי בית שני היה עם, נאמר את זה בלשונו של המן, לכבוד חג הפורים מתקרב, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל העמים, אומר המן לאחשוורוש, הוא צדק. העם היהודי כבר אז היה מפוזר ומפורד בכל העמים, והדבר הזה ביסודו מלווה אותנו לאורך כל ההיסטוריה, אולי יותר מדי, אולי לא. בכל אופן, המהפך הזה של חורבן הבית השני הביא לשינויים רדיקליים בכמה וכמה מרכיבים של ההוויה היהודית, של עולם הרוח היהודי, גם של עולם המעשה, וכפי שאמרתי קודם, העם היהודי הפך מעם שבמרכזו בית מקדש לעם שבמרכזו אפשר לומר בית מדרש. והדבר הזה במידה רבה נכון גם היום, אלא שכמובן בית המדרש עבר כמה זעזועים, ובית המדרש שאנחנו מדברים עליו היום הוא לא בית המדרש שחזל, וגם לא בית המדרש שביאליק מתגעגע אליו בכמה משיריו הידועים. אז באותו מהפך של שנת 70 פלוס, חורבן הבית השני רע בשנת 70, ושבעקבותיו עובר המרכז הגדול של העם היהודי מירושלים ליבנה, ויותר מאוחר לגליל, באותה תקופה, באותם ימים, עבר באמת העם היהודי מהפך בכמה וכמה דברים, והדת היהודית שינתה את פניה כמעט לבלי הכר, ויש טוענים שהיהדות של מי אחרי החורבן היא לא אותה יהדות כמו קודם, ואני לא אגיד זה מדויק, אבל משהו יש בזה. היא באמת שינתה את פניה באופן רדיקלי. וצריך לומר שבאותה תקופה ממש מתפטר גם ענף אחר מאותו גזע, וזה הענף הנוצרי. אז העם היהודי או חכמי ישראל בתקופה ההיא הצליחו, אולי המילה הצלחה היא לא נכונה, אבל הייתי משתמש בה בכל זאת, לשנות כמה דברים גדולים, שנדמה לי שאנחנו, אף אחד מאיתנו לא מצטער עליהם מאוד. כגון הפסקת פולחן הקורבנות. כן? ויש דוגמאות נוספות. אבל דווקא הנושא הזה של המילה לא השתנה. והייתי אומר, כשמסתכלים על הדברים בעיניים יותר, באמת, גם מקצועיות וגם, מה הייתי אומר, של הדב, של עניין, יש מקום לשאול את השאלה הזו, מדוע לא חכמים לא ניסו, לא הצליחו, אולי מישהו ניסה ולא הצליח, לסלק או לבטל או לשנות איכשהו את הנושא הזה של המילה, והייתה אפשרות לעשות את זה, הם הצליחו להסתדר בלי קורבנות, או לשנות לחלוטין, למשל, תפיו של חג הפסח,
מרחק שבמרכזו קורבן למרחק שמרכזו אגדה, יכלו גם לעשות את זה אולי למילה. אבל עובדה שלא עשו. טוב או רע, עובדה שלא עשו זאת. למה? קשה לענות לשאלה הזו, אני אציע פתרון אחד, אני לא מחדש כאן דבר, דמרו את זה לפניי, ואם יגאל ירצה, יגע בזה, ואם לא, אולי אחר כך זה יעלה כנושא לדיון בהמשך הערב. אולי מפני שהמילה הייתה נושא מרכזי, אחד משני נושאים מרכזיים, במאבק בין היהדות לבין הנצרות המתפתחת ממש באותן שנים. ישו הנוצרי עצמו היה יהודי, והוא נימול, אין ספק בדבר הזה. אבל פאולוס, שגם הוא היה יהודי וגם הוא היה נימול, הוא זה בעצם שיוצר את הנצרות, הוא מפתח את הגישה שהנצרות והיהדות הם שתי זרועות רחוקות ולא שני ענפים קרובים של אותו גזע. ובאגרות פאולוס, בעיקר באגרת אל הרומים, אבל גם מקומות אחרים, בעיקר באגרת אל הרומים, רואים את המאבק הגדול שלו נגד שתי מצוות גדולות. האחת היא השבת והשנייה מילה. ואולי העובדה ששתי המצוות האלה נשמרו והתעצמו גם אחרי החורבן, ואולי דווקא אחרי החורבן, היא מעין אנטיתזה על תגובה נוצרית, ואני רוצה להציע כאן איזה מין תזה שהיא לא מדויקת, אבל לפחות כחומר למחשבה. העובדה שהמילה השתמרה לאורך כל הדורות, או בניסוח של תשובה לשאלתך, למה אנחנו מלאים את בנינו, באופן מפתיע שרוב הדעים לא יודעים אותה ולא חושבים עליה, במידה מסוימת, משום שהנוצרים הם שניסו לעקור את המילה הזו. במשך הדורות כמובן עברנו תהליכים אחרים ותהפוכות אחרות, אבל יכול להיות שפה זה מתחיל. מי שקורא את האיגרת על הרומים רואה עד כמה הנושא הזה הוא בליבו של המאבק הנוצרי יהודי בעת העתיקה בסוף במאה הראשונה. ואולי עוד משפט אחד בעניין זה ונעביר את השרביט ליגאל. באיגרת המפורסמת הרומים, שהיא המניפסט הגדול של פאולוס, הוא מדבר על כך שאברהם אבינו, הוא אבי היהודים ואבי הנוצרים, וגם יותר מאוחר הוא לא ידע את זה, אבי גם המוסלמים, המאמין הגדול, המקיים המצוות הגדול, הגיע בעצם להישגיו הרוחניים הגדולים, כך טוען פאולוס, עוד לפני המילה. ובאמת כשקוראים את ספר בראשית על הסדר, רואים שרוב הישגיו של אברהם התחוללו עוד ביותו הראל. ואם כך אומר פאולוס, לא צריך להיות נימול כדי להגיע להישגים רוחניים, להכיר את האלוהים, להגיע למסקנה נכונה, להיות מורה דרך לרבים, אפשר בלי מילה. אני לא אתווכח עם התזה הזו, אבל אני אומר שהיא מחדדת את הנושא שאנחנו מדברים בו. וכפי שאמרתי, אולי זו הסיבה שחכמים בדור ההוא, המהפכני ההוא של אחרי חורבן הבית השני, דור יבני כפי שאנחנו קוראים לו, או דורות התנאים, מי שרוצה להרחיב את זה קצת יותר, את הנושא הזה העדיפו לא לנטרל, לא להוציא מחוץ למחנה, ולא לעשות עליו את נאמר, התרגילים המחשבתיים שהם עשו על נושאים כגון תורת הקורבנות, כפי שכחתי קודם. כך או כך, המצווה הזו איתנו, רוב היהודים גם היום נימולים, ועל השאלה למה אנחנו מלאים את בנינו, נשמע חשב ברב של יגאל. יש מספיק דברים מאוד מעניינים בתחום, בטקסט המקראי, ולזה הקדשתי את ההרצאה הזאת. ונעלה המשפטים שנמצאים, המעטים שנמצאים בספר בראשית, כולנו מכירים רק את הגרסה הזאת, את הגרסה השנייה כמעט לא שמים לב אליה, אני קורא את זה יחד איתכם, ספר בראשית, זאת בריתי, מדובר על ברית, זה מאוד חשוב, זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך, הימול לכם כל זכר. ונמלתם את בשר אורלתכם, והיה לאות ברית ביני לביניכם. ובכן אומר הפסוק, אנחנו צריכים לעשות, לכרות את האורלה, כברית בין יהוה לבין עמו. ומוסיף לנו עוד אינפורמציה נוספת בפסוק אחרי זה, ובין שמונת ימים, ימול לכם כל זכר לדורותיכם. אם לפני כן בפסוק הקודם לא נאמר לנו עד באיזה גיל, אם זה מבוגר או ילד, פה נאמר בצורה מפורשת, שמונה ימים אחרי הלידה. יליד בית ומקנת כסף מכל בן נחר, שימו לב, בן נחר אשר לא מזרעך הוא. הימול, הימול יליד ביתך ומקנת כספך והיית ברית בבשרכם לברית עולם. שני דברים אומר לנו, הברית הזאת צריכה להתבצע בבשר, קטסרת ביוונית. ודבר נוסף שהוא די מרחיק לכת ואנחנו לא שמים לב אליו, אומר לנו שכל בני הבית צריכים לעשות, הזכרים, צריכים לעשות את הברית הזאת, זאת אומרת לכרות את האורלה שלהם, אבל לא רק, גם נוכרים.
גם נוכרים שנמצאים בתוך הבית, אם תרצו, גם תושבים נוכרים שהם לא דווקא יהודאים במקרה זה, גם נוכרים צריכים לעשות את ברית המנה. ואומר, המילה הזאת, קריטת העורלה הזאת, היא לא שייכת לאמונה דתית כלשהי במקרה זה, אלא, סליחה, היא לא שייכת לקבוצה אתנית, קשרי משפחה, לא בנים, לא בנים ונכדים דברים מהסוג הזה, אלא כל התושבים, כל מי שחי באותו אזור, אם תרצו, במונחים של היום, מדינת כל אזרחיה, משהו מהסוג הזה. כן, כולם צריכים להיות נימולים, גם לא רק אלה שמבחינה מוצאם האתני. ומה שחשוב בפסוקים האלה זה שלא נאמר לנו בכל זאת למה דווקא הברית הזאת צריכה להתבצע על ידי חיתוך חלק מהגוף. זה לא נאמר, אומרים לנו שזאת ברית, זאת אומרת הצד התיאולוגי שלה הוא ברור. דבר שני, כפי שציינתי, ברור שמדובר שזאת ברית שלא על בסיס אתני, כי נאמר בצורה מפורשת גם נוכרים צריכים להיות נימולים. ויש לנו את הגרסה הנוספת שהיא פחות מוכרת, שהיא נמצאת בספר שמות. היא מתחילה, הסיפור עליה מתחיל באיזושהי שליחות שיהווה שולח את משה לפרעו מלך מצרים, ואומר לו, תגיד לו כך וכך, שיוציא את בני עמך ממצרים, אבל תדע לך, זה כאילו, זה לא בדיוק רציני, כיוון שאני בין כה וכה הולך להקשות עליו, על פרעו שלא יסכים. זאת אומרת, אני מחליט אם הוא יסכים או לא יסכים להוציא את בני ישראל ממצרים. ויאמר יהוה אל משה במדיין, אנחנו יושבים עכשיו במדיין, רחוק מאוד ממצרים, בצפון חצי האי ערב, אצל יתרו שהוא אביה של אשתו של משה ציפורה. ויאמר יהוה אל משה במדיין, לך שוב למצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. יש הרבה פעמים פה עניין של חיים ומוות. מתו האנשים שרצו להרוג אותו בגלל שפעם רצה, הוא הרג איזה מצרי. ויקח משה את מטה האלוהים בידו, ויאמר יהוה אל משה בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך ועשית לפני פרעו, ואני, הנה כאילו, ואני אחזק את ליבו ולא ישלח את העם. אבל זה לא הרצון של מלך מצרים, אני מחליט אם הוא יעשה את זה או לא. ואמרת אל פרעה, כה אמר יהוה, בני בכורי ישראל, ויאמר אליך, שלח את בני, ויעבדני, ותמען לשלחו, והנה אנוכי הורג את בנך בכוריך, בהרוג חיים מוות. וזאת השליחות. זה שליחות לאומית מדרגה חשובה ביותר שמתקיימת לפני יציאה של משה ומשפחתו במדבר לכיוון מצרים חזרה. וילך משה וישוב אליתר, הכוונה ליתרו, חותנו, ויאמר לו, אלך נא ואשובה אל אחי אשר במצרים ואראה העודם חיים. ויאמר יתרו למשה, בסדר גמור, לך לשלום. ויקח משה את אשתו ואת בניו. כמה ילדים יש לו? שני. אנחנו לא יודעים, בינתיים אומרים לנו בניו. כן? ברבים. וירכיבם על החמור וישוב ארצה מצרים. והיא בדרך, וכאן דרמה חשובה ביותר, והיא בדרך במלון לינת לילה, ויפגשהו יהוה ויבקש המיתו. אחרי השליחות הגדולה והחשובה הלאומית הזאת, פתאום יהוה משנה דעתו, רוצה להרוג את משה. למה? אנחנו לא יודעים. אולי נראה בהמשך, אולי ההמשך של הטקסט יבהיר לנו למה יהוה רצה להרוג את משה. אבל שימו לב לדבר חשוב, מדובר כאן על פגישה. ויפגשהו. זה לא מישהו שקורא למעלה אברהם, אברהם או משה, משה.
לא, יש פגישה פיזית, כאילו שני אנשים אחד מול השני, לא במקרה משתמשים במילים, המחבר של הטקסט הזה לא יצא לו כאילו במקרה המילה הזאת, הוא ידע מה שהוא כותב. יש לנו עוד פגישות מהסוג הזה במקרא, אתם בטח מכירים כמה אחדים מהם, ועוד נגיע להם בהמשך עם יעקב. הנה הדרך מצפון חצי האי ערב, מדיין, אדום, דרך מה שאנחנו קוראים היום סיני, אבל לדעתי זה לא שמה סיני, עד למצרים. זה דרך מדברית ארוכה, ממדבר אחד בעצם לקצה של מדבר של מדבר אחר. והנה הטקסט שבא לאחרי הסיפור של השליחות, נראה אם הוא יבהיר לנו איזושהי תמונה למה יהוה רצה להרוג את משה אחרי שהטיל עליו שליחות כל כך חשובה. ותיקח ציפורה צור ותכרות את אורלת בנה. לפני כן דיברו על בנים, לא? עכשיו פתאום יש רק אחד, בנה. ותיגע לרגליו, נניח שזה של בנה, כיוון שזה בא מיד לאחר מכן, ותאמר, כי חתן דמים אתה, היא מדברת עם, לפי ההיגיון הזה גם לבן, וירף, מי ירף? וירף ממנו, זאת אומרת, הרפה ממנו. אפשר לנחש מי הרפה ממי, אז אמרה, חתן דמים למולות. הסיפור של חתן דמים חוזר פעמיים בווריאציות קטנות. הטקסט הזה, בעיני כל החוקרים אומרים שעבר איזה שהם שינויים, איזה מניפולציה גדולה או קטנה, מה שנקרא, רואים בטקסט סימנים של שינויים, צלקות. ואז אנחנו שואלים את עצמנו קודם כל את השאלה הראשונה, למה ביקש יהוה להמית את משה? אז נתנו חוקרים שונים, נתנו כל מיני תשובות. יהוה ביקש לנקום את דמו של המצרי שפעם משה הרג אותו, לנקום את דמו עכשיו, דווקא במדבר כשהוא חוזר למצרים, אולי. יהוה רצה להרוג אותו מכיוון שההורג משה עמד לעזוב את מקלטו במדיין, ולכן זה הזמן כאילו להרוג אותו. אולי יהוה ביקש להרוג את האב משה בגלל שהוא לא מל את בנו או את בניו, או יהוה רצה להרוג אותו מכיוון שלא נימול הוא עצמו. מה עושים במקרה הזה? הולכים לראות את ההמשך של הטקסט ומנסים לראות אם יש איזושהי תשובה. לא ראינו לפי הטקסט הזה שיש תשובה, אבל חוקרים ניסו להכניס קצת סדר במעט המשפטים האלה כדי לגרום לכך שהקריאה תהיה אולי הרמונית כפי שאולי הייתה פעם במקור, ואז תקנו את זה קצת בצורה כזאת. ותיקח ציפור הצור ותכרות את אורלת בנה, ותגע לרגליו ותאמר, חתן דמים אתה לי, חתן דמים למולות, וירף ממנו. זה יותר הגיוני מאשר אולי הגרסה הקודמת. זאת אומרת, יש כאן איזה ששני משפטים שנשמעים כמו איזה שהם משפטים מגיים. זאת אומרת, אם אתה אומר את המשפטים האלה, קורה משהו על פי האווירה של הטקסט הזה. בואו נראה עכשיו, ננסה לפתור את הבעיה. א', למה יהוה רצה להרוג את משה, ושנית, את מי מלה בעצם ציפורה. אז יש לנו ארבע דמויות, יש לנו את יהוה, את משה, את ציפורה, ואת בנה או בניו, לא ברור, כי פעם אחת אומרים לו בניו, אומרים לנו בניו, פעם שנייה אומרים לו בנה. יסלח לי החמור שאני לא לוקח אותו בחשבון. ואז יש לנו איזושהי אינדיקציה בטקסט של ספר שמות לגבי הבנים של משה.
בפרק ב' אומרים לנו ויואל משה לשבת את האיש עם יתרו ויתן, ויתן ציפורה ביתו למשה ותלת בן ותקרא את שמו גרשום כי אמר הייתי גר בארץ נוכריה. בסדר, אז יש לו, יש לנו, אנחנו יודעים שיש לו בן בשם גרשום. יותר מאוחר אומר לנו טקסט נוסף, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה. אנחנו אחרונים לדעת עכשיו שהוא גירש אותה אחר שילוחיה. למה גירש אותה? מאיזה סיבה? אין הסבר עד עצם היום הזה, לא יודעים, לא ברוך אחר שילוחיה. אבל כאן הייתה איזושהי דרמה נוספת של משה מגרש את אשתו המדיינית ביתו של יתרו ואת שני בנים. עכשיו יש לנו שני בנים, ואת שני בנים אשר שם האחד גרשום, כבר פגשנו אותו, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. ובכן, זה תואם את המילה בניו, יש לו שניים לפחות, אבל האחד הזה קצת מוזר. נאמר לנו האחד גרשום והאחד אליעזר, מה צריך להיות? השני או האחר. הדלת, זה טעות, זאת אומרת בני האדם כתבו את הטקסטים האלה, גם טועים כשמעתיקים. הדלת והרש לא בכתב שלנו היום שדומות, גם בכתב הפלאו עברי, העברית העתיקה, הדלת והרש מאוד קשה להבחין ביניהם, ולכן זה מקור הטעות, צריך להיות לדעתי האחר, והאחר אליעזר. ובכן, נשאלת השאלה, אם כך למי ציפורה אמרה המשפט המגי הזה, חתן דמים אתה לי? זה יכול להיות למשה, יש בזה היגיון, או לבנה, או להווה. יש כאלה חוקרים שאמרו יכול להיות להווה, כי יש לנו הזכורים במקרא גם מצד אחד שאפשר לראות את יהווה גם לא רק כזכר אלא גם כנקבה שמוליד ילדים, שנכנס להיריון, שמקיים פעולה של הריון ולידה, או מדבר בשפת נקבה. פה הוא דווקא מופיע כחתן, הרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ובשפט ובחסד וברחמים, והרסתיך לי באמונה וידעת את יהוה. יהוה מדבר אל עמו כחתן. זה יכול להיות בסדר. קלוד לויסטרוס, אחד מגדולי החוקרים בתחום האנתרופולוגיה, כתב מאמר בנושא הזה של סיפור חתן דמים, ואומר על פי הניסיון שלו עם כל מיני חברות פרימיטיביות בעולם, שהמילים שאמרה ציפורה חתן דמים אתה לי נאמרו בשם בנה, והם מופנים לאורלה שהיא החלק הנקבי של עבר המין הזכרי. יכול להיות, אבל זה לא מופיע בטקסט. זה לא מופיע בטקסט. ואנחנו ממשיכים עם השאלות שלנו. ברגלי מי אם כך נגעה ציפורה, אם זה ברגלי משה או ברגלי בנה, ומה עושים במקרים כאלה שיש לנו נושאים סתומים? דבר ראשון, קודם כל אנחנו בודקים את שאר הטקסט, אולי, או טקסטים אחרים דומים במקרא, שאולי יכולים לתת לנו איזושהי אינדיקציה לפתרון התמונה. אם אנחנו לא מוצאים, אז הולכים מיד לתרגום היווני שנעשה באלכסנדריה, מה שנקרא תרגום ה-70. לפעמים הם יודעים, ולפעמים הם יודעים בדיוק כמונו, זאת אומרת הם לא יודעים. ואז מה הם עושים בתרגום? מה הם עשו בתרגום? הם עושים הרמוניזציה. יש מצב שהאנושות בדרך כלל לא אוהבת דברים לא ברורים. אז כשהדברים לא ברורים, אז או שממציאים איזה שהם מדרשים, או שמנסים ליפות באיזושהי צורה על ידי תיקונים קטנים, והתרגום ליוונית אומר, בחניית דרכים, מלאך אלוהים, לא יהוה, יהוה נעלם,
לא נעים במאה השנייה לפני הספירה, כבר לא נעים לדבר על האלוהות בצורה אנתרופומורפית, כאילו שהוא בן אדם רגיל. אז מתנו את זה ועושים את זה הרבה פעמים בתרגום השבעים, במקום לדבר על יהוה עצמו, אז אומרים מלאך, מלאך אלוהים, פגש את משה וביקש להמיתו, אוקיי? ציפור על הכחצור ומלא את אורלת בנה, שיהיה ברור עכשיו, אורלת בנה. היא נפלה לרגליו, לרגלי בנה, ואמרה, דם אורלתו של בני פסק, דגש הוא על דם, לא על אורלה, אנחנו נראה את זה גם בהמשך. היא נפלה לרגלה ואמרה, דם אורלתו של בני פסק, המלאך לא יהוה. התרחק, היה מפגש, התרחק ממשה, מכיוון שציפורה אמרה את אותו משפט מגי, דם אורלת בני פסק, או במילים אחרות, חתן דמים אתה לי. אבל הפתרון נמצא בצורה מפתיעה ביותר בתלמוד, במדרש אגדה. זה לא המקור היחידי לפתרון של התעלומה, אבל בדרך כלל התלמוד לא עוזר לנו הרבה להבין את ספרי את הטקסטים המקראיים. המרחק גדול מאוד בין חיבור התלמוד לבין ספרי המקרא, ולכן בדרך כלל הם לא ידעו הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים או לא יודעים לפני שעוסקים במחקר. אבל יש תחום אחד שכן יכול להשתמר לאורך זמן לתקופה ארוכה ביותר, זה בדרך כלל אמונות עממיות או אמונות, מה שנקרא אמונות תפלות. וזה בכיוון הזה, זה הפתרון בעצם, אנחנו נראה אותו על פי מדרש אגדה. השד, לא האל, עכשיו הוא הפך לשד, האל הטוב, האל הרע, האל הרע. השד התוקף את היוצאים לדרך ממדיין למצרים, בולע את הנתקף מראשו מלמעלה עד לעבר מינו האורלה. כל עוד לא נבלע האדם כולו, ניתן להצילו, אולם אם לא היה נימול, היה מסכן את חייו. זאת אומרת, אתה יוצא לדרך מסוכנת, אם אתה לא נימול יבלעו אותך, יבוא שד יאכל אותך לגמרי. אם אתה נימול, אז הוא יבלע אותך עד לעבר המין, אבל אפשר להציל אותך. זה מה שהסיפור הזה בעצם אומר במסכת נדרים. המחקר די מסכים, על סמך כל מיני דברים, עדויות נוספות, מסכים עם הכיוון הזה, שהמילה בעצם היא אקט שמטרתו להרחיק את פגיעתו הרעה של שד או של אל רע, התוקף את היוצאים למדבר, או בהזדמנויות של סכנות, של סכנות שונות. כך אפשר להבין בעצם את הסיפור הזה של חתן, של חתן דמים. ויש לנו עוד עדות מפתיעה נוספת שמחזקת את מה שאמרה, את מה שאמרה מסכת נדרים. נמצאו ב-1933 בצפון סוריה של היום, בממלכת ארם, בקצה הצפוני של ממלכת ארם בעבר, במקום שנקרא חדתו, ארסלנטש של היום, נמצאו שני קמאות מפתיעים בתוכנם ובדמיון שלהם עם הטקסט של האגדה שראינו. הנה הצד האחורי של הקמאה, כתוב באותיות עבריות עתיקות, עם חור בשביל לתלות את זה על הצוואר, זה קמאה, צריך לשאת אותו, כדי, יש לו איזושהי מטרה למנוע משהו. הנה הצד הקדמי והאחורי ביחד, אתם רואים מצד ימין איזושהי דמות, אנחנו נראה אותה בצורה יותר ברורה, הנה היא בצורה יותר ברורה, מפלצת היברידית, חלקה אדם, חלקה נחש, רגליים מוזרות כאלה, כפי שאתם רואים למטה רגלי עקרב, המפלצת בולעת את האדם עד לאזור עבר מינו, בדיוק כמו שראינו בתלמוד, הנה בצורה יותר ברורה, יותר ברור מזה אי אפשר, זה לא מקרי.
זה לא מקרי שפתאום אתם לא, לא יודע אם מישהו אי פעם ראה דמות כזאת מוזרה, אם אתם רואים איזה רגליים מוזרות, שבולע בן אדם והרגליים שלו עדיין יוצאות החוצה מהפה. זה לא דברים שמציירים כדרך אגב. זאת אומרת שאכן הדבר הזה היה קיים, ידוע, נפוץ ומאוד מקובל, ולכן גם שמו אותו כקמאה כדי למנוע איזושהי סכנה. אני חייב להגיד, אמנם זה נמצא ב-1933, יש ויכוח עד היום הזה עם הקמאות, שני קמאות, אנחנו נראה גם את השני, אם הם אמיתיים או שזה זיוף. יש הרבה זיופים, הרבה, יש כמה זיופים שאנחנו מוצאים בתחום הזה. זה נמצא באתר, אתר חפירות ואסלנטש, אבל יכול להיות שמישהו שתל את זה שם, גם זה קורה. זאת אומרת, זה לא מספיק שזה לא מהמסחר בעתיקות, זה זיופים אפשר למצוא גם בתוך אתרים, אם מישהו דואג, גם מכיר את כל הנושא ועל בוריו, יודע בדיוק הכתב מאותה תקופה, יודע לנסח את צריך להיות מומחה גדול מאוד, ולבוא אחר כך לטמון את זה, לא בשביל להרוויח מזה כסף, כי זה לא במסחר. זה נשמע מוזר קצת, לדעתי יש הגזמה לגבי אלה, למרות שיש לא מעט אנשים שאומרים שזה יכול להיות. זיוף האחרון, אחד מהמומחים הגדולים בתחום של האפיגרפיה השמית מערבית, דניס פרדי, גם לו יש ספקות, אבל זה הפרסום האחרון שיצא בנושא הזה, הוא אומר שלדעתו קשה מאוד להגיד שזה זיוף. מה שברור זה שהציור נעשה לפני שהתווסף עליו הכתב. הציור קדם, או החריטה קדמה לציור של הכתב. הנה אתם רואים, זה כתב מעל לציור, מאחורה ומכל הצדדים. ויש לנו עוד קמאה נוסף שנמצא באותו מקום, גם כן מוזר ביותר, יש לנו שתי חיות או דמוי חיות, אחת מעל השנייה, נראה אותם בצורה יותר ברורה, הנה התחתונה, כאן רואים אותה יותר טוב, אתם רואים את הכתב, אתם רואים את הקמאה עם החור, ואתם רואים את הדמות התחתונה, רובצת, ויוצאים מהלוע שלה שני רגליים, זאת אומרת הוא בלה איזושהי דמות. קשה מאוד לא להגיע למסקנה שזה היה דבר מאוד נפוץ, הסיפור הזה של שד או אל רע שבולע אנשים במצבים מסוימים עד לאזור עבר המין, עד לאזור האורלה. כשיש לנו גם את ההגדה בתלמוד, אז כמובן הדברים מתקשרים. יש לנו עוד דוגמאות נוספות פחות מובהקות ממה שהבאתי עד עכשיו, ולכן המחקר מגיע למסקנה די ברורה שהסיפור הזה הוא בעל אופי. הסיפור של כריתת האורלה, או מה שאנחנו קוראים המילה, הוא סיפור בעל אופי דמוני. זאת אומרת, האקט שציפורה עשתה נועד כדי להרחיק אל רע או שד, יהווה במקרה זה, המופיע במקום מסוכן, מדבר, מילת האורלה, מונעת את מותו של הגבר. אם אתם רוצים עכשיו לדעת למה אנחנו מלים את בנינו, כדי שלא נמות במצבים מסוכנים. האקט הוא פעולה אפוטרופאית, דוגמת זבח צון לפיוס שדים, זה קיים בכל מיני צורות עד עצם היום הזה, המצויה בתרבויות קדמת אסיה, גם בעיד אל-אדחה באסלאם. אם אתם רוצים מנהג הכפרות, זה בערך אותו דבר. אם אתם רוצים המימונה לפייס שדה על ידי זה ש עורכים לשולחן, זה בדיוק אותו עיקרון, ויש התשליך אותו, על אותו עיקרון, להרחיק מזיקים בכל מיני צורות, והאנושות מלאה באמונות מהסוג הזה. ובכן, זאת אחת מהאמונות שבזכותה אנחנו מלאים
את בנינו. מנהג המילה קשור במקרה זה הסיפור של חתן דמים, קשור ליוצאי מצרים ולא, מסורת יוצאי מצרים ולא מסורת של האבות, היא קשורה למדיין, אם את, מישהו שמע את ההרצאות הקודמות שלי, שמשם הבא יהווה, שעיר מדיין אדום, קשורה למדבר וקשורה ללוויים, גם משה גם אהרון קשורים ללוויים, והכל קשור לאותה מסורת שקשורה ליוצאי מצרים. בתקופה הפרסית, בסוף התקופה הפרסית להערכתי, לא חייבים לקבל את זה, אבל להערכתי רק בסוף התקופה הפרסית, המנהג קיבל את ההסבר התיאולוגי שלא היה קיים קודם לכן, התחילו להתבייש בסיפור הזה. ולכן, כמו בכל דוגמאות אחרות, החגים, כולם עברו שינויים תיאולוגיים, הסברים חדשים שהתלבשו, או לאומיים שהלבישו על, על, על משהו שהיה קיים קודם לכן בצורה שונה לחלוטין. או שלא היו קיימים בכלל, החגים שאנחנו מכירים, פסח, סוכות, ראש השנה וכדומה. ובכן, האספקט התיאולוגי החליף את האספקט הדמוני אפוטרופאי. מסקנות שלי, את מי מעלה ציפורה אם כך, זה עדיין, זאת אומרת, אם כל זה עדיין אין לנו, השאלות עדיין בעינן עומדות, כיוון שחסרות לנו תשובות. מילת זכרים להערכתי קשורה, לפי מה שראינו עד עכשיו, רק למבוגרים. לא תינוקות אחרי 8 ימים, וגם לפני שחצו מקומות מסוכנים, או במצבים של סכנות. הפנייה של האם לבנה במשפט כחתן דמים אתה לי, זאת אומרת, אמא שאומרת לתינוק, חתן דמים, חתן, לא הגיוני לומר את זה לתינוק. אומרים את זה למבוגר חתן. המילה חתן מתאימה לאנשים מבוגרים ורומזת לנישואים. מנהג המילה נקשר עם הזמן לפריון של הגבר והתבצע כנראה לפני הנישואים. הדגש, תמיד שימו לב לזה, הוא לא על האורלה אלא על הדם. ואנחנו נראה עד פרופסור חננאל מק דיבר על העניין של הקורבנות שאני אדבר עליו גם בהרצאה הבאה. העיקר זה לא החיה, אלא הדם של החיה. וכל הטקס שמסביב, איך משפריצים את הדם הזה בפינות של המזבח, בפינה ימנית, בפינה שמאלית, למעלה או לרגלי המזבח וכדומה, הכל קשור, וטקסט המקראי אומר דברים מפורשים בעניין של חשיבות הדם לעומת החיה. גם העניין של הדם מזכיר גם את מריחת הדם על משקופי בתיהם של בני ישראל במצרים. מיד אנחנו חושבים על העניין של מכת בכורות, הדם ששמים על מזוזות הבית. גם המילה בניו שהייתה בהתחלת הסיפור, פתאום היא נעלמת, אין לה תפקיד, יש רק בן שפתאום מופיע, בנה. הבנב נעלם, יש כאן סתירה שקשה ליישב אותה, אבל לפחות לשים לב אליה. מילת הבן כדי להציל את האב גם כן קצת דחוק מדי, לא נראה לי בדיוק הגיוני. אני מציע פתרון, לא חייבים לקבל אותו, אבל זאת המסקנה שלי. אני עכשיו משחזר את הטקסט עם שינוי של מילה אחת. ויקח משה את אשתו ואת בניו ברבים, וירכיבם על החמור, וישוב ארצה מצרים, ויהי במדבר, בדרך במלון, ויפגשהו יהוה ויבקש המיתו, ותיקח ציפור הצור, ותכרות את אורלת בעלה. ותומר, ותגע לרגלה, ותומר, חתן דמים אתה לי, חתן דמים למולות, וירף הרפה, יהווה הרפה ממנו, ממשה. זה כבר יותר מתקבל על הדעת. זאת אומרת, אין כאן עניין של בנה. לא
לא משתלב עם ההיגיון, עם ההיגיון של הטקסט. ובכן, מה פתאום? השתמשה במילה מילה. השתמשה במילה מילה, על זה בדיוק אני אדבר. זאת אומרת, קודם כל, זה מוזר. אני החלפתי את המילה בנה במילה בעלה או משה. עכשיו, למה? תכף נראה למה. נחזור למסקנות. דמותו של יהוה בסיפור מצטיירת כאל רע, ראינו את זה, העניין של שטן, שד, הפוגע בחוצי מדבריות. זה התפקיד שלו בסיפור הזה, כפי שראינו, כן? לדעתי, המילה הייתה נפוצה בקרב עמים השמיים בקדמת אסיה. העובדה שהאירוע הזה התרחש במדיין צפון ערב, רומז לכך שגם עמי צפון ערב כמדיינים, אדומים, ישמעאלים, כולם באותו אזור, אנשי סעיר, היו רגילים למול את בניהם, אבל לא הפלישתים. לפי הטקסט המקראי, תמיד אומרים לנו שהפלישתים הם ערלים. אבל כל מי שנמצא לאורך החוף ובעבר הירדן המזרחי, כולם, לא שכולם מלו את בניהם, סליחה, לא שאצל כולם היה הרגל של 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 מילת האורלה, אלא שבמצבים מסוימים כמו סכנות דברים כאלה היה מקובל. זה לא היה משהו אוניברסלי שכולם, כל המבוגרים מנים או לא. מי לא נמצא ברשימה הזאת? האימפריות, זאת אומרת מסופוטמיה, לא האקדים, לא הבבלים, לא האשורים, לא הפרסים, לא היוונים, לא הרומאים. אלה לא מלו, אימפריות גדולות לא מפחדות משדים. יש לנו עדויות לכך, לא רק על פי המחקר, אלא גם על פי המקרא עצמו. בהשפעה פרסית, בסוף התקופה הפרסית לדעתי, התחילו להרגיש לא נוח עם המנהג סליחה על המילה, המוזר הזה. מה זה, מישהו נתקל בסכנה, אז הוא הולך לחתוך איזה משהו בעבר מינו, זה קצת מוזר, כמו כל האמונות התפלות. בהשפעה פרסית בחלו במנהג הדמוני, אפוטרופאי, שמרחיק סכנות, והעניקו לו משמעות תיאולוגית של ברית בין יהוה לעמו. הם קשרו את המנהג לאב קדמון, אברהם, לא יעקב, הכי גבוה, אברהם, זאת אומרת מסורת יהודאית, כן, והורידו את גיל המילה ליום השמיני. זאת אומרת, מבוגרים גם קשה לך לבצע, אומרת, אז הרבה, אם כבר חייבים או אם כבר רוצים, אז תינוק יותר קל לעשות לו, לחתוך לו את האורלה מאשר אדם מבוגר. בסוף התקופה הפרסית, כאשר החלו כבר למול תינוקות ולא מבוגרים, בא עורך, קרא את הטקסט, אמר מה זה הסיפור הזה עם ציפורה חותכת למשה? לא, נחליף את משה בבנה. ואז מתאימים את זה לפסוקים קודמים שקשורים לברית עם אברהם, ואז ככה מוצאים איזושהי פשרה. קודם כל לא מדברים על גסויות כאלה, מה זה מבוגר, מפחד שיתקפו אותו ואז חותך את האורלה, לא, ילד קטן. אז היא חתכה לתינוק, היא לא חתכה למשה. כן, זה להערכתי מישהו שינה את המילה הזאת בין בנה לבעלה. במשך כל תקופת המלוכה לדעתי, על פי המסקנה הזאת, לא התקיימה מילת תינוקות. לא התקיימה מילת תינוקות. מילת תינוקות התקיימה רק בסוף התקופה הפרסית, אם לא בהתחלת התקופה היוונית. הלכתי בצורה אידיוטית ובדקתי, ספרתי כמה פעמים במקרא יש את ותהר ותלת בן ותקרא את שמו כך וכך.
31 פעם בבראשית, 9 פעמים בדברי הימים, וככה 65 פעמים בנוסחה הזאת, פחות או יותר, ועוד לידות אחרות לא בנוסחה הזאת. אף פעם לא נאמר לנו, ותהר ותלת בן ותימול אותו ותקרא את שמו ככה וכך, או וימול אותו ויקרא את שמו ככה. אפילו פעם אחת לא? אין. זאת אומרת, לא הייתה מילה באותה תקופה. פעם אחת, שמואל נולד. לא יגידו לו, מה לא אותו אמו? לא, כי לא הייתה קיימת מילה במשך כל תקופת המלוכה, לא בישראל ולא ביהודה, אלא רק הרבה יותר מאוחר בסוף התקופה הפרסית. לא הייתה מילה תינוקות? לא הייתה מילה תינוקות. מילה במצבים מסוכנים ראינו שיש, ולא רק אצל היהודאים או אולי גם הישראלים אלא גם אצל אחרים. זאת אומרת, זה כן היה קיים, אבל קיים רק אצל קטגוריה מסוימת של עמים, לא באימפריות, לא הגדולים העשירים המפוארים, בבל, אשור, בבל, פרס וכדומה. במצרים כן, במצרים כן, במצרים כן. ובכן, יש עוד אזכורים, בוא נבדוק אותם אזכורים במקרא שמזכירים את מילת הזכרים. ספר יהושע שנכתב בערך 622 בתקופתו של יאשיהו, כן? כל העם היוצא ממצרים, הזכרים, כל אנשי המלחמה מתו במדבר בדרך צאתם ממצרים, כי מולים היו, הם נימולו, אלה שבאו ממצרים. שאלת את השאלה אם במצרים מלו? כן, הנה גם פה, אלה שהיו במצרים היו נימולים, אפילו שהם בני ישראל במקרה זה, מצרים. כל העם היוצאים וכל העם הילודים במדבר, בדרך צאתם למצרים, לא נימולו. זאת אומרת, אלה שבאו ממצרים היו נימולים. במשך הזמן אלה שנולדו במדבר, מתו ונולדו, אלה לא נימולו. ואז מה עושה יהושע? ויעש לו יהושע חרבות צורים וימול את בני ישראל אל גבעת הערלות. הוא לא מדבר על תינוקות. יכול היה להגיד שמלו את התינוקות, לא. את הגברים, זאת אומרת, אין כאן עניין, אפילו בספר יהושע, תקופת המלוכה, לא מזכיר, אפילו ברמז, מילת תינוקות. עוד אזכור נוסף בסוף תקופת המלוכה, ירמיהו, כן? בתקופתו של יהויקים, נאום יהוה. ופקדתי על כל מול באורלה, זאת אומרת על כל אלה שנימולו באורלתם. ופקדתי על כל מול באורלה, מי הם אלה שנימולו באורלתם? מצרים, יהודה, אדום, עמון, מואב, קצוצי פאה היושבים במדבר, ערבים. כי כל הגויים, הגויים זה לא אלה שמניתי עד עכשיו, זאת אומרת אלה שלא נימולו, זאת אומרת האימפריות, ערלים, יש שתי קטגוריות, כן? אלה ערלים, וכל בית ישראל ערלי לב. הווה אומר, יש כאילו, המשמעות של ערל קיבלה עוד משמעות מטאפורית. אורלה זה דבר רע, שצריך לחרות אותו. אם יש לך אורלה בלב, זה כאילו יש לך משהו לא טוב בלב. זאת אומרת, אמנם הישראלים, יהודאים, הם חותכים את האורלה, המבוגרים, כאן הוא לא מדבר על תינוקות אם אתם שמים לב, אבל יש להם גם משהו רע בלב, הוא בא אליהם בטענות. זאת אומרת, אורלה זה שוב עניין רע שיש לה, לישראל בלב. יחזקאל נותן לנו עוד חיזוק נוסף של אלה שלא נימולים. אשור, אלם, משך, תובל, והוא מזכיר שניים שיש עליהם ויכוח, צידוני וצורים, שלא מלו את אורלתם. אנחנו נראה שמישהו אחר סותר את העניין של צידוני וצורים, אבל אשור, אלם, אלם זה פרס, כן ידוע לנו שהם לא מלו את בניהם. המצרים אמרנו שכן. הרודוטוס, היסטוריון יווני, אתם רואים את התאריכים המאה החמישית מיד אחרי
חורבן ירושלים בידי הבבלים, לפני הספירה, כן, מנמק את המילה פעם ראשונה, הרודוטוס, שמדבר על הפרסים, בדרך כלל כותב את ההיסטוריה של הפרסים, בין השאר, מנמק את המילה כמנהג היגייני, פעם ראשונה, פעם ראשונה. הוא אומר, כיוון שהוא מאוד ככה מפרגן בדרך כלל לכולם, אז הוא נתן את הפירוש על מה להגיד, שזה סכנות וזה לא, לא נעים. מנהג היגייני, שהיה נפוץ בקרב הפניקים, צור צידון, הפניקים. סורים, זאת אומרת ארץ ישראל, ארם, מצרים, אנחנו יודעים, ואתיופים. יותר מאוחר עכשיו, במילה, במאה השלישית רביעית לספירה, אוזביוס מקסריה, על פי פילון מגבל, לא פילון האלכסנדרוני, פילון מגבל, גבל זה ביבלוס בירדן, בלבנון, המאה השנייה לספירה, ראשונה שנייה לספירה, שאומר לנו דבר מדהים ביופיו. אסי משולם פה? איפה? זה אתה. כשפרצה מגפת דבר, סכנה, משהו רע, כשפרצה מגפת דבר, שהשחית הנפשות, הקריב קרונוס את בנו יחידו לאורנוס אביו. זאת אומרת, כדי להרחיק את סכנת הדבר, קורבן אדם. זה מוכר לנו במקרא, לא מעט פעמים. הרבה פעמים. גם אצל מלכים יהודאים, גם אצל מלכים ישראלים, גם אצל מואבים. כדי להרחיק את הסכנה חמורה כזאת כמו הדבר, אין יותר טוב מאשר להקריב את הבן שלך כקורבן, קורבן דם. אבל יש עוד דבר נוסף שהוא עשה, ושזה מתקשר, זאת אומרת, לא במקרה שם אחד מיד, אחד ליד השני, הוא מל את עצמו. זאת אומרת, אם אתה רוצה להרחיק סכנה כזאת כמו דבר, תחתוך את האורלה. מי שלא יודע, קחו את זה בחשבון, אם יש לכם איזושהי סכנה, זה מה שצריך לעשות. חתך לעצמו את האורלה, ולא רק זה, הוא הכריח את בני בריתו, אנחנו נמצאים במאה השנייה לספירה, כבר במאה השנייה לספירה, הוא הכריח גם את בני בריתו לכרות את אורלתם במועדי, לא, יש לנו פה תינוקות, לא, הכל מבוגרים. כדי להרחיק את המגפה. זה טקסט, לדעתי, מכריע שמתווסף לדוגמאות שנתתי קודם, בשביל להבין מה מקורה של, של, של חיתוך האורלה. רק בהשפעה הלנית החלו עמי קדמת אסיה, אלה שמניתי שהיו רגילים למול מבוגרים, לנטוש את המילה, את מילת האורלה, והשתמרה בעיקר אצל היהודאים, וצודק פרופסור חננאל מק, אחד מהדברים הבולטים ביותר והחשובים ביותר, בתחרות בעולם הפגני ההלני, בין יהודים או יהודאים ונוצרים, זה שלושה דברים, בראש ובראשונה המילה, מילת תינוקות. זה מה שאפיין את הקבוצה הזאת. הדבר השני זה השבת, והדבר השלישי זה איסורי אכילה. שלושת הדברים האלה, זה מה שניסו אחר כך הנוצרים לבטל, וזאת הייתה הצלחתם. בעצם, אני אומר את זה כבר לפני הרצאה הבאה שאני אעשה, היהדות כבשה את העולם באמצעות חסידי ישו. ובכן, הסיפור של המילה הפריד, והשולחן, זאת אומרת האוכל, הפריד בין שתי הקבוצות. ואנחנו מגיעים לפילון השני, פילון האלכסנדרוני, במאה הראשונה לספירה, הוא רגיל לעשות כמו הרודוטוס אפולוגטיקה, ובמקרה זה של העם שלו, של היהודים, הוא יושב באלכסנדריה, והוא צריך לדבר אל ההלנים, זה בירת העולם באותה תקופה, והוא כותב כמו פלביוס, כמו פלביוס יוסף, הוא כותב לקהל הזה,
הוא מדבר דברים חיוביים על היהודים, מה הוא יגיד שהיהודים חותכים את האורלה בגלל שהם מפחדים משדים, זה לא יפה. אז הוא אומר, הוא עושה את הפולוגטיקה של היהדות, הוא מציין שהמילה היא, למעשה, היא מעשה היגייני, לא שדים ולא אורחות, זה משהו יפה, היגייני, וגם בריאותי, כן? אבל מוסיף, וגם מעשה סמלי, שמרחיק את התאווה, התאווה זה פויה, ואז גם זה, כל מה שיפה, הוא מכניס לתוך הסיפור, העיקר להתרחק מהשדים ורוחות וסכנות, גם הרמב״ם אגב אומר אותו דבר פחות או יותר, על הסיפור ההיגייני. לכן יש לנו גם הפתעה, אתם יודעים שמחברי ספר דברים, חיברו חוקים חדשים, בדרך כלל חדשים, שלא היו קיימים לפני כן, זה בעצם רפורמה. יושיהו, הוא בעצם לא יושיהו, שפן בן עצליהו, להערכתי הוא כתב את ספר דברים, עשה רפורמה נגד מי? נגד הכהנים. המנהג הזה שאנחנו מדברים עליו של מילת הזכרים הוא מנהג כהני לחלוטין. גם הטקסטים שקשורים לאברהם ולסיפור הזה הוא כהני, גם הסיפור השני. ובכן, כיוון שאנחנו נמצאים כמעט לקראת סוף המלוכה, והמחברי ספר דברים היו אנשים, איך לקרוא להם, אזרחים או חילונים, זאת אומרת לא כהנים אלא הצולה הירושלמית שהלכה והתחזקה, הם כתבו פנפלט בעצם ספר דברים גם נגד הכהנים וגם נגד המלוכה, לצמצם את כוחה של המלוכה, ובין השאר התייחסו גם לעניין של המילה בצורה עקיפה, לא הזכירו מילה תינוקות כי לא הייתה קיימת. לכן אני קורא, ומלתם, ספר דברים אומר, ומלתם את אורלת לבבכם, זאת אומרת, אל תבלבלו לנו את המוח עם האורלה הזאת פיזית. לא, אנחנו מדברים על אורלת הלב, זה מה שחשוב. הדבר הרע הזה שיש לכם בלב, את זה צריך להוריד. ומלתם את אורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד. והוא ממשיך, ספר דברים, ומל יהווה אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, להווה את יהווה אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, וכך הלאה. זאת אומרת, הוא כאן יכול היה להתייחס, הוא כבר יודע מה זה חיתוך אורלה, אבל הוא העדיף להתרחק מהצד האפוטרופאי, הדמוני, ולדבר על משהו מטאפורי. אורלת הלב, אורלת הלב. זה מתקשר בצורה ברורה ביותר עם עוד דבר נוסף שפרופסור חננאל דיבר עליו, העניין של הקורבנות. גם שם הייתה הסתייגות באמצע תקופת המלוכה, כבר בתקופתו של של מנשה. הסתייגו מקורבן הדם. על הסיפור של אדם אני ארצה בהרצאה הבאה. אתם מכירים את הפסוקים האלה, למה לרוב זבחיכם יאמר יהוה, סבתי עולות אלים וחלב מרעים, נמאס לי מזה, עזבו אותי, בדם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. ידיכם דמים מלאו, רחצו, הזקו, הסירו, זאת אומרת, הכל הופך במקום קורבן חיה, קורבן אדם, או קורבן הדם, דברים יותר מוסריים, כבר התביישו בכמה מנהגים שנראו להם ממש לא יפים. כי אם תעלו לי עולות, זה החיה ששורפים אותה לגמרי, ומלכותיכם לא ארצה ושלם מרעיכם לא אביט, לא רוצה בזה, זה עמוס כותב בראשית המאה השמינית. או מיכה המורשתי, במה אקדם יהווה יקף לאלוהי מרום. האקדמנו בעולות בעגלים? מה זה הדבר הזה? בני שנה? הירצה יהווה באלפי אלים בבבות נחלי דם, נחלי שמן. האתן בחורי?
האתן בכורי קורבן אדם, האתן בכורי פשעי פרי בטני חטאת נפשי. מה זאת אומרת? אז את אני אקריב את הבן שלי בשביל יהוה? איזה דבר זה? ובכן, יש הסתייגות מקורבן אדם, מקורבן בכלל, מדם, ממילה, כבר בתקופת המלוכה. ואז אנחנו מגיעים לעזרא ונחמיה, אני מניח שבתקופה של עזרא ונחמיה הסיפור של ספר שמות כבר היה כתוב. ואז אפשר שבאותו זמן אנשים באותה תקופה, בתקופתו שמשלו עזרא ונחמיה, יכול היה לקרוא את הסיפור הזה עם משמעות מיוחדת, ונראה איזה משמעות יכלו לתת לה. סיפור חתן דמים הוא תגובה מצד המתנגדים לעזרא ונחמיה לתביעתם לגרש את הנשים הזרות, נישואי ציפורה הנוכריה, ציפורה המדיינית, למשה, מקבלים לגיטימציה בזכות המילה או מילת האורלה שביצעה בעבר מינו של בעלה, בהנחה שזה מה שהיה באמת כתוב במקור, שזה מילת בעלה. דם שמזכיר את ליל הכלולות ואת מילת המבוגרים סמוך לנישואיהם. קריטת האורלה שביצעה המדיינית ציפורה דומה לקריטת ברית שאפשרה לנוכריה להצטרף לזרע ישראל במונחים של עזרא ונחמיה. הדם מזכיר את ליל הכלולות, ואת הדם של המילה מבוגרים סמוך לנישואיהם. אפשר גם לקרוא גם את הסיפור של פרשת אונס דינה. אתם זוכרים את הסיפור הזה ששמעון ולוי רימו את אנשי שכם ואמרו להם תחתכו את האורלה והכל יהיה בסדר, ניתן לכם את, והם רימו. האורלה לא מזכר פה ילדים, תינוקות. כל פעם שמזכירים אורלה, מילה, אין תינוקות בכל המקרא. והמחבר המקראי, הפעם מישהו לא ממסקולה הכהנית אלא ממסורת האבות, בברכת יעקב הוא מקלל אותם כללות נמרצות על המעשה הפשע הזה שהם עשו, שהם רימו את הכנענים למול, שבין כה וכה היו נימולים בדרך כלל, למול את עצמם, כדי להיכנס למשפחת שמעון ולוי. שמעון ולוי אחים, כל כלי חמאס מכורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחכה כבודי, ממש הוא מתעל, זה ברכה אמור להיות, הוא מקלל אותם, יעקב. כן? הנה עדויות מילה במצרים 2300 לפני הספירה, המון זמן, כן? עדות ממש פיזית, ויזואלית, ויש לנו לא מעט כאלה דוגמאות במצרים, במקום אחר מסקרה, תינוקות, מבוגרים, כן? ראינו, אין תינוקות, מבוגרים, גם פה, סקרה, גם פה המנחות השלישי 114 לפני הספירה, רואים ממש את פעולת החיתוך גם פה מצרים. אמרתי לכם שהסיפור של המפגש המיתולוגי הזה, מפגש, פגישה, והפגשהו בין משה לבין יהוה, מזכיר לנו עוד פגישה נוספת, סיפור של משה במדיין למצרים, מזכיר את סרטו של יעקב מחרן. יש הרבה דברים כאילו ממש מקבילים, עד כדי כך שאפשר לדבר על אינטרטקסטואליות, שאחד מהכותבים קרא את הסיפור השני ועושה בו שימוש בלי להזכיר אותו בצורה מפורשת או בלי לצטט אותו מילה במילה. של הסיפור הלילי של יעקב בפניאל, שני הסיפורים הם ממוצא ישראלי, לא יוצא מצרים, כן? סליחה, כן יוצא מצרים אבל ישראלים, זאת אומרת זה אלה ששייכים להערכתי לא למקדש בית אל אלא למקדש שילה,
זה כבר להרצאה אחרת. כל אחד מהגיבורים חוזר למקום מוצאו, משה חוזר למצרים ויעקב חוזר לכנען מחרן. בשני המקרים הגיבורים הולכים לקראת אח בכור, יעקב הולך לקראת עשיו, ומשה הולך לקראת אהרון שנשאר שמה במצרים. שני המפגשים עם האלוהות מתבצעים במהלך של מסע לילי. ממש דומים. שניהם מקבלים שם אותו החדש בתום המפגש עם האל. יעקב נקרא ישראל, ועל משה נאמר שהפך אחרי המילה לחתן דמים. זה מין תואר כזה אפשר להגיד. אפשר גם לקרוא את הסיפור הצלתו של משה ממוות, ויפגשהו יהוה ויבקש עמיתו, בסמיכות למשפט אחר שאף הוא עניינו במוות, ויאמר יהוה אל משה במדיין, לך שב למצרים, כי מתו כל האנשים, העניין של המוות בשני המקרים. כן, זה גם נותן לנו איזושהי אינדיקציה, סיפור של חתן דמים של המילה, האם קיימת, לא קיימת, האם מלו תינוקות בכל תקופת המלוכה או לא מלו תקופת המלוכה. אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, האם כל פעם שכתוב במקרא תעשה כך וכך, האם זה דבר שיתקיים או לא. אנחנו מכירים את הסיפור למשל של עין תחת עין, שן תחת שן, כתוב בצורה מפורשת, כך צריך להיות. כשאנחנו לוקחים את כל הספרות הזאת המקראית, וגם הספרות שמצאנו במדבר יהודה, בקומרן, אין לנו אף מקרה של שזה יצא לפועל עין תחת עין, או שן תחת שן. אין. זאת אומרת שיש את ההוראה, ההנחיה, אפשר להגיד שהיא מטאפורית, אני חושב שאפילו לא מטאפורית. אבל זה לא יצא לפועל, יש דברים שכן. כל מקרה לגופו. יש חוקים, אגב, שנקראים אפודיקטיים, תעשה כך וכך, וזהו. ויש מקרים צווים קזויסטיים, זאת אומרת, אם תעשה כך וכך, אז תקבל פרס כך וכך. ואם לא, יש פרק שלם בלמדלת, נדמה לי, בספר דברים, שכולו רק כללות הכי זוועתיות שיכולות להיות. כדאי לכם לקרוא את זה פעם. לדעתי, בין החוקים שבין כה וכה היו קיימים, אפשר למנות את החוקים שקשורים למאכלים, לתזונתיים. זאת אומרת, למשל, הסיפור של החזיר. למה היהודאים או הישראלים לא אכלו חזיר? פשוט כי לא גדלו באותו אזורים, לא גדלו, גדלו חזירים, זאת אומרת בין כה וכה לא גדלו, אז זה עשו. זאת אומרת מה שלא היה רגילים לאכול, הוא עשו, מה שבין כה וכה היו רגילים לאכול, הוא מותר. תגלית מרעישה בכל אזור יהודה וישראל, אין עצמות חזיר. לכן זה משהו כאילו, זה מסקנה תיאולוגית, זאת אומרת אלה, הנה לנו הוכחה, זה קשקוש. בהר לא גידלו חזיר, בחוף הים אצל הפלישתים אכלו חזיר, שם מצאנו עצמות. יתר על כן, גם לפני שהישראלים הגיעו לאזור, בתקופה הכנענית, לא יהודים, לא יהודאים. גם אז לא היה באזור ההר עצמות חזיר. כך שזה לא קשור למשהו תיאולוגי. יש עוד חוקים, אני לא ארחיב את הדיבור, אפשר, הרצאה שלמה רק על העניין הזה של, של החוקים. למשל, דיברתי על העניין של, העין תחת עין, או העניין של סקילה. יש פה ושם אולי היו העניין של סקילה, אבל זה לא היה דבר נפוץ. לא כל פעם שאומרים, דינו סקילה, לסקול אותו, אז עשו את זה, לא היה קיים. אבל למשל חליצה ואיבום, לאחתי כן היה נפוץ. כי יש לנו גם כמה אזכורים שאכן זה חוק סוציאלי שיש בו איזשהו היגיון והוא לא בלתי אפשרי. ויש לנו גם דוגמאות כאלה בתוך המקרא. הסיפור של גירוש הנשים הנוכריות לדעתי לא יצא לפועל. זה שאמרו שצריך, צריך, אבל אם יצא לפועל, אז זה בטח מקרים בודדים. לא הגיוני שאנשים שנשאו נשים בתקופה פרסית,
והולידו הילדים, פתאום בגלל צו של עזרא נחמיה אמרו יאללה תגרש אותם. לא נראה לי שזה יכול להיות הגיוני. גם כשאומרים למשל לכל מיני דברים, אם לא תעשה כך וכך מות יומת, לא הרגו ככה. זהו, כך צריך לקחת בחשבון לדעתי גם בעניין המילה, למרות מה שכתוב בספר בראשית. להערכתי ברית המילה לא הייתה קיימת בכל תקופת המקרא, אלא רק בסוף תקופה הפרסית. תודה רבה לכם. האם אין בכל התיעוד המצרי איזשהו הסבר שלהם למילה? אם היה איזשהו טקסט מצרי שמתייחס אליה, אז הייתי בטח יודע עליו. לא נראה לי, זאת אומרת, יודעים שזה, שבמצרים זה היה קיים אצל כהנים בצורה סלקטיבית, לא כולם, אבל אצל כהנים עשו את זה. כמו, זאת אומרת, כל הסיפור הזה הוא סיפור כהני, זאת אומרת, משהו שקשור לפולחן. וכל הסיפור של האמונות העממיות גם כן קשורות לנושא הזה. במצרים זה אצל כהנים. ראינו בגבל בלבנון שמלכים או אנשים חשובים בתקופה של מצוקה מלאו את בניהם. אני מעריך שכך היה גם בישראל וביהודה. אוקיי, השאלה השנייה, אתה הראית לנו את הקמאות, עם הציורים, האם הכיתוב יש משהו? זהו, הכיתוב הוא שגרם להרבה אנשים לפקפק בעניין של האם זה אמיתי או לא. אנחנו נמצאים בצפון ארם, חדתו ארסלנטש, אבל השפה של הכיתובים האלה היא לא ארמית, היא אומרים כנענית, ואומר עברית, יותר עברית מאשר את ארמית. למה, מה פתאום עברית בצפון סוריה, בצפון ארם? לי יש איזשהו הסבר, כיוון שאני מכיר קצת את הסיפור של קמאות בכל מיני מסגרות, בכל מיני נושאים. אני יודע שקמאות בדרך כלל עד עצם היום הזה, פתחתי כמה כאלה, משתמשים בשפות אזוטריות. למשל, לא משתמשים בעברית, משתמשים בארמית. או כשמדובר בשפות אחרות, למשל כשהמצרים כתבו קמאות, אז השתמשו בשפות שמיות, או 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 כשיוונים השתמשו בקמאות, כשהיה צריך לדבר לכתוב את השם של האל, אז כתבו אותו באותיות עבריות בכתב העברי הקדום. זאת אומרת, להרחיק, לעשות את זה משהו אזוטרי, משהו שונה. לכן להערכתי גם במקרה זה של חדתו צפון ארם, הם השתמשו לא בשפה הארמית שדיברו באותו זו, או השפה החיתית, שזה מאוד קרוב לממלכת החיתים, קשה לדעת בדיוק באיזה שפה דיברו שם ומתי, הם השתמשו בשפה אזוטרית, ולכן זה משהו יותר דומה, זה לא ב-100% עברית, וגם לא ארמית, ולכן זה ההסבר שאני יכול לתת לסיפור הזה של הקמאות של ארסלנטש. צריך לציין כאן בהמשך הדברים האלה, שלא מאוד רחוק מגבל נמצאת אוגרית. אוגרית שבה נמצאו טקסטים וגם ציורים בשנות הנמל 1929, שהלשון שם מעורבת, אבל יש בה אלמנטים גם עבריים וגם כנעניים. זאת אומרת, זה לא מפתיע שמרחק 100 קילומטר מזרחה יהיו גם טקסטים חצי עבריים כאלה. ובאשר לאזוטריה הזאת, הדברים נכונים כמובן מה שיגאל אמר, אבל צריך לציין שלא תמיד זה נובע דווקא בגלל הניסיון להרחיק, לפעמים אפילו ההפך. למשל במגילות קומרן, שהוזכרו פה קודם בהקשר אחר, השם, שם האלוהי, בדרך כלל נכתב בעברית הקדומה, בעוד שהטקסט השוטף דומה מאוד לעברית שלנו, זה כבר עברית שעברה את המוטציה של תחילת בית שני.
כן, אז לא תמיד ההסבר הוא דווקא בזה שמנסים להרחיק, יכול להיות זה נכון וזה לא בהכרח נכון, אבל לגבי קמיות זה באמת כך, קמיות תמיד נכתבות בלשון, בסגנון, במילים, באותיות שאתה לא מבין אותם, רק החכמים, ומכאן אפשר גם להבין מדוע קמיות מצליחות בדרך כלל. על כל פנים, גם בסיפור של האותיות יהווה במגיל, בחלק ממגילות מדבר יהודה, זה כדי לתת לזה אספקט של עתיקות, משהו רחוק, משהו שונה, אני חושב שזה אותו עיקרון של הקמאות. בלתי אפשרי בכלל לדון בטקסט מקראי, בלי לנסות כמו שעושים לגבי כל טקסט עד עצם היום הזה, למקם אותו בזמן ולמקם אותו באזור הגיאוגרפי שלו, בתרבות שלו, וגם האיש שכתב את זה, למה הוא כתב, מה הכוונות שלו, אם לא אי אפשר להבין שום דבר, לכן חייבים להתייחס לנושא של הדיאקרוני, זאת אומרת לא רק הטקסט כמו שהוא נמצא היום בידינו סינכרוני עם עריכות למיניהם, אלא איך הדברים נכתבו, מתי, ואז רק אפשר להבין את הדברים, אפשר להבין אז שהסיפור של חתן דמים נכתב הרבה לפני האזכור בספר, ההסבר התיאולוגי בספר בראשית, ושהוא נכתב לדעתי בסוף התקופה, הסיפור התיאולוגי נכתוב רק בסוף התקופה הפרסית, כאשר בחלו בסיפור הדמוני וניסו להיפות את זה גם בהורדת הגיל וגם על ידי זה שמוסיפים לו את העניין של ברית בין יהוה לבין עמו. מוטיב הברית אצל אברהם הוא מאוד רב גוני, אתה צודק, יש כמה בריתות, הברית בין הבתרים שהזכרת קודם של בעלי החיים היא באמת אחת הבריתות, אבל שם הדגש הוא לא על ברית בין אברהם ואלוהים עצמו, אלא יותר על ירושת הארץ, שם עם בעלי החיים. הברית האישית, הגופנית, יותר בין אברהם ומשפחתו לבין האלוהים. וברור שיש גם דמיון או קשר בין גזירת בעלי החיים ובין ברית המילה, וזה ברור, ויגאל גם דיבר בהרחבה ובצדק, על משמעות הדם בשני המקרים האלה, זה ברור. לא רק דם, אלא שם בברית בין הבתרים יש אפילו בעלי חיים שמעורבים עופות, יש הבחנה בין עופות ובין יונקים, אבל זה אולי מחייב דבר אחר. אני אתגנה פה רגע לתוך הדיון הזה, ומיד נחזיר לכם את הדיון, אבל אני רוצה להעיר כאן, שמה שמעת קודם על הנביאים שמתנגדים לקורבנות, זה כמובן נכון, אבל זה הולך לעוד תקופה מאוד ארוכה, כבר שמואל אומר, שמואל, עוד לפני כל המלוכה, המתנגד הגדול למלוכה אומר, החפץ לאדוני בעולות וזבחים כשמוע בכל אדוני, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אלים. והנביאים דיברת, הם מסתרים על פני תקופה ארוכה, אתה הזכרת את הנבואה בימי מנשה, זה נכון, אבל זה מתחיל הרבה קודם, עמוס כבר בימי עוזיהו. כן, כן, עמוס זה הרבה לפני מנשה, זאת אומרת זה הולך לאור כל התקופה, ולכן אני הייתי נזהר מלקבוע מסקנות, בדבר התאריך שבו רעיון כזה מתחיל להתקבל. הייתי אומר שלאורך כל התקופה מתנהלים במקביל העבודה הכהנית וההתנגדות הנבואית. שני הדברים מתנהלים במקביל. אבל נחזיר את הדברים לחברים, לחברות כאן. לא, אבל השאלה עם העניין של המוסלמים, יש, בניגוד למה שאמרתי קודם, יש פעם אחת שאומרים שמלו ילד. ישמעאל בגיל 13, כיוון שהמוסלמים אחר כך בקוראן קראו כבר או ידעו את המנהגים של היהודאים, של הישראלים, וכיוון שהם אימצו את הטקסטים, חלק מהטקסטים המקראים וידעו על קיומם, כיוון שמי שכתב, האסכולה הכהנית שכתבה את הסיפורים על אברהם, רצתה לגרום לכך שאברהם יהיה אבי לא רק הישראלים והיהודאים אלא כל העמים שמסביב, בעיקר אלה שבצפון ערב, ישמעאל, אז הכניסו את המילה לישמעאל, זה המקרה היחידי בגיל 13. תופעה מקראית היא מי שיצא ממצרים מהנימול, מי שנולד במדבר לא נימול. הייתי מצפה לפי התיאוריה שלך שמלים לקראת יציאה למדבר או לקראת הסכנה, שהתמונה תהיה הפוכה, שדווקא בעת יציאת מצרים תבוא מילה המונית, ולא יהושע יעשה את זה למשה. זה לא קרה, ואילו יהושע מל את בני ישראל דווקא כשהסכנה בעצם נגמרה, כשהם נכנסים לארץ. זה לא שמכאן ואילך מלקקים דבש, כי יש עוד מלחמות וחיים קשים בארץ ישראל, כולנו יודעים זה גם היום כרגע אפילו, אבל לכאורה מקומה של המילה הוא ביציאה ממצרים ולא בכניסה לארץ כנען, לכן הייתי אומר שיש פה מקום להרהר על התיאוריה,
נשאיר את זה כך. ולבסוף, מאחר שאני מניח שתמו השאלות, אני רוצה לציין עוד דבר אחד. אתה שאלת את השאלה המעניינת, למה אנחנו מנהלים את בנינו, וענית מה שענית, ואני לא מתווכח, קיבלתי חלק מזה, חלק לא. אבל אני חושב שבתשובה היסטורית ארוכת טווח, התשובה היא לא בגלל כל הדברים שראינו כאן, שכבודם במקום המונח, אלא בגלל המסורת ארוכת הדורות, כי באיזשהו שלב היסטורי, ולא ניכנס שאלה מתי, אבל באיזשהו שלב היסטורי, זה הפך להיות חלק אורגני של התרבות היהודית, ומכאן ואילך אנחנו מנהלים את בנינו, לא בגלל הפסוקים, ולא בגלל משה, ולא בגלל יהושע, אלא בגלל רציפות הדורות. ואני אבקש להעיר כאן עוד דבר שמצטרף לדברים האלו, וזה אני אסיים לפחות. בנקודת זמן כנראה קדומה מאוד, הנושא הזה הפך להיות קריטי ומשמעותי מאוד. אנחנו רואים למשל בתיאורים של תקופת החשמונאים, בספר חשמונאים א' וגם ב', בעיקר ב' ויוסף בן מתתיהו חוזר על זה, את המסירות, אני לא אוהב את הביטוי אבל כאן הוא במקומו, מסירות הנפש של יהודים לנושא הזה של המילה. אנשים מסרו את חייהם, נשים בעיקר דווקא, וכאן זה מעניין כי זה נוגע שוב לציפורה, מסרו את נפשם פשוטו כמשמעו על המילה, ואין לשער שהדבר הזה היה קורה אילו היה מדובר על מנהג שזה מקרוב בא. לא היו מוסרים את חיים על ט"ו בשבט או על דגל יום עצמאות, על כל מיני דברים מכובדים ויפים שהם בסדר פולקלור, פולקלור גבוה. הם ראו בזה הרבה יותר גבוה, ולכן באיזשהו שלב, אני שוב לא נכנס שאלה מתי, באיזשהו שלב זה נכנס כל כך עמוק, שאנשים ראו בזה תמצית חייהם, זה to be or not to be, that is a question, ממש ככה. ואני אסיים בעוד משפט אחד, גם כן ככה רחב מבט. יצחק בר היה היסטוריון גדול שחי, הוא נפטר לפני כ-30 שנה, היה היסטוריון של תקופות שונות, בעיקר בית שני, גם ספרד, גלות ספרד, גירוש ספרד. בכל אופן הוא כתב ספר שהוא בעצם קובץ הרצאות שהוא יצא בזמנו באוניברסיטה העברית בירושלים, הספר נקרא ישראל בעמים. ספר לא גדול, יצא בזמנו במוסד ביאליק, אני מניח שהיום קשה למצוא אותו, אולי כן. והתיאוריה העיקרית של בר היא שההבחנה בין תקופת המקרא לבין בית שני היא הבחנה לא נכונה, ויש רציפות אורגנית. הוא מראה את זה, אפשר להתווכח איתו כמובן, אבל הוא מראה שיש רציפות אורגנית, ובין השאר הוא מזכיר את המילה כדוגמה למנהג שמתקיים ממות המקרא וגולש באופן אורגני לתוך בית שני. שלא על פי התיאוריה שלך, אני לא אומר שאתה לא צודק, אני לא בא להכריע בכך, אבל הנושא הזה הוא רחב מדי ואי אפשר לקבוע אותו חד משמעית, והייתי מציג גם את דבריך כך. התיאוריה שיגאל הציג בפנינו מעניינת, יפה, היא מבוססת, היא לא הלכה למשה מסיני. אתה צודק ב-100%, זה אף פעם לא סכמטי שחור לבן, אין בכלל בעולם דברים כל כך נחרצים. גם כשהפסיקו את הקורבנות, אני הולך להביא בשבוע הבא, בעוד שבועיים, דוגמאות רבות שקשה היה ליהודים להיפטר מהסיפור של הקורבנות. והמשיכו להתעסק בזה כל הזמן עד עצם היום הזה. לא רק זה, אלא כשמדברים על תקופת הקורבנות, אז זה התקופה, תקופת הזוהר שלנו. זאת אומרת, התקופה שבה הכל הסריח מדם ומשרפות ופרות ועגלים וצפיפות ותינופת, זה תקופת הזוהר שלנו. כן? יש לנו גם את ההסתייגות לאורך כל תקופת המקרא מפעם לפעם של נביאים ושל אחרים גם, בעיקר של ספר דברים לדעתי, מהעניין של קורבנות הדם, של קורבנות ושל של של של, של, של אמונות תבלות, אם אפשר לקרוא לזה כך, אבל יש לנו גם את הדברים ההפוכים. אני לא אתן עכשיו את הדוגמאות, כי אני אתן אותם בהרצאה הבאה, ואני מודה לכם.